לחי המלך שלי, הרבה מזל טוב עד 120, בריאות, אושר ואושר, תמשיך להיות הילד הכי מיוחד שיש בעולם, אוהבת אותך, המון המון המון, תמשיך לעשות חיים. מזל שיש אותך, את מבינה אותי. לך יחי הגדול, מאחלת לך המון מזל טוב, עד 120 שנה, אוהבת מוריה, אחותך. לך עד 120, בריאות ואושר. נשאר איתך. לך מזל טוב, עד 120, אושר ואושר, בריאות, ושתצליח בכל דברים שאתה עושה. היה מקסים ומתוק, מזל טוב, עד 120. הרבה בריאות ונחת, אוהבת אותך, אינה. לחי, מזל טוב עד 120, בריאות, אושר ואושר, שתמשיך להיות ילד טוב כמו שאתה, ו... מזל מה שלומך לחי, שלום לך, שיהיה לך הרבה הרבה מזל טוב ובלילד שלך אני מאמין 23, כן? אתה כבר ילד גדול וזהו, אוהבים אותך, נראה אותך בקרוב. שיח קטן שלי, היום אתה חוגג יום הולדת. אני מאחלת לך הרבה הרבה מזל טוב, שתמיד תהיה מאושר במה שיש לך, תמיד תדע להעריך ולהסתכל על הדברים הטובים של החיים. אני מאחלת לך שבעזרת השם עוד השנה אתה תתקדם, תתפתח, תצליח, תיכנס ללימודים שמתאימים לך, ותמיד תמיד תמיד תצליח בכל מה שאתה עושה, ותמיד תמיד תהיה מאושר. אוהבת אותך מלא מלא. היי, מזל טוב עד 120, תמשיך להיות מגניב, תמשיך להיות ילד טוב, קצת פחות בעיות לאמא, הכל יהיה בסדר, וכולם ביחד, מזל טוב! חי יקר, מאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, תמשיך לבלות, לקייף, לראות הופעות ולחפול בהודעות ולחפול בהודעות, אוהב אותך המון וגם לויקי, אומר לך מזל טוב. לחי המון המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה, אוהבים אותך מלא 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 מלא. שלי האהוב, המקסים, הנסיך שלי, מזל טוב עד 120, הרבה אושר ובריאות עד 120.